הזוהר הקדוש דף היומי שיעור השקפה, אנחנו לומדים היום בפרשת תזריע עמודים י' עד י' ב'. נלמד היום מאמר למד ג' יום תשב בדמי תוארה, ועוד מאמר של מילה ואורלה. שתי נושאים. נושא אחד שמתחלק לשניים, הנושא הראשון, שהוא שאומר לנו בפרשת תזריע דין, דין שנראה דין מוזר, אבל כזה הוא הדין. כאשר אישה יולדת, אז היא טמאה שבעת ימים אם היא יולדת זכר, והיא טמאה שבועיים אם היא יולדת נקבה. חוץ מזמן הטומאה, היא צריכה גם לשבת זמן של ימי טהרה. היא צריכה לשבת, אם היא ילדה זכר, 33 יום להיטהר, ואם היא ילדה נקבה, אז היא צריכה לשבת 66 ימים להיטהר. אז זה רוצה להסביר לנו הזוהר הקדוש, מדוע זה קורה. זה הנושא הראשון. הנושא השני הוא ברית המילה. מה זה ברית המילה? ולמה, וזה עיקר הנושא במאמר הזה על ברית המילה, מדוע צריך לשים את האורלה באפר? אלו שני הנושאים. הנושא הראשון, כתוב כך בתורה. דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר ותמאה שבעת ימים, כי אימי נידת דבותה תטמא. שואל הזוהר הקדוש, מדוע אישה בכלל טמאה כשהיא יולדת? להפך, אומרים לבעל, תביא מתנה לאשתך כשהיא יולדת. היא הייתה שותפה של הקדוש ברוך הוא. ג' שותפים בבריאה, ונהייתה שותפה של הקדוש ברוך הוא בזה שהיא ילדה. זה דבר עצום וגדול, הביאה נשמה לעולם. אומרים לה, כשיש לה צירים, גם אם כל הכאב הזה תזכרי שאת שותפה לקדוש ברוך הוא, זה לא חולי, אלא זה דבר עצום וגדול. ואחר כך אומרים לה, את טמאה. ככה מעליבים את האישה. האם התורה באה להעליב את האישה? לא. אלא התורה באה ומספרת לנו שכאשר צריכים להוליד, אז צריכים אור גדול מאוד. כמו שהבריאה הייתה צריכה אור גדול, כמו שיציאת מצרים הייתה צריכה אור גדול, כמו שהצמצום היה צריך אור גדול מאוד, כך צריך אור גדול מאוד כדי ללדת. אבל באור הזה אי אפשר להשתמש. כאשר האור הזה מגיע בית הלידה, אז מצד אחד אני חייב אותו, מצד שני אסור לי להשתמש בו. האור הגדול הזה זה אור שבא ממה שנקרא צמצום א', שהם דינים. למה מעוררים דינים כשצריכים ללדת? כי צריכים להתחבר למדרגה גבוהה מאוד, אבל רק לאותו רגע. כאשר יש דין כל כך קשה, אז אותן גבורות שמתעוררות, כותב שכאשר הילד צריכה להוליד, אז בא הנחש ונושך בעריתה. מי זה הנחש? הנחש זה סוד הדין הקשה, שהוא זה שמשדל את האישה לקבל את האור הגדול, למרות שאסור להם לקבל את עץ הדעת טוב ורע. אז בגלל שיש בו את עץ הדעת טוב ורע, דן יש בו את הכוח של הדין הזה, אז זה מאפשר לה ללדת, כי היא מתחברת לרצונות עצומים וגדולים. אבל אם אין מסך להכיל אותם, אז מולידים אומנם תינוק בכוח הגדול הזה, אבל יחד עם זה יש טומאה. הרבה פעמים אנחנו יכולים לראות שכאשר אנחנו עושים דבר גדול, יש גם דברים לא טובים שמתלווים עם זה. ואנחנו רוצים למגר את הדברים הלא טובים, וזה שבעת ימי הטומאה, שהדמים שיוצאים כתוצאה מהחיבור עם הנחש, עם הרצון לקבל במלאד לקבל, צריכים שבעת ימים לחכות, כי מת ומתה. לאחר מכן, כותב, וביום השמיני מול בשר אורלתו. את מה שכתוב, וביום השמיני מול בשר אורלתו,
זה נלמד במאמר הבא. כתוב אחר כך, 30 יום או 3 ימים, תשב בדמי טהורה. אז כמה זמן היא צריכה לשבת, להתאר? 30 ימים תשב, 30 יום ושלושת ימים היא צריכה לשבת. 33 יום, למה? מה זה 30? 30 זה כנגד האמונה חזרה שהאישה צריכה לקנות מגימל לאבות, שמחסת גבורה תפארת. כי המדרגה של הבלד כדי שיתקיים צריכה להיות מדרגת הרוח. וכדי שהוא יקבל את מדרגת הרוח, צריכים לקבל את זה מזעיר אנפין, שהוא נקרא חסד גבורה תפארת. וכדי שהיא תקבל את זה, אז מלכות, שהיא זו שצריכה לקבל את האור הזה, היא צריכה לעלות למקום התפארת כדי לקבל את זה. אז גם היא צריכה לעבור ג' קווים כדי לעלות למקום הזה. אז ג' קווים של המלכות זה 3 ימים. ועוד 30 יום זה מכיוון שצריכים להשיג את הבחינות של זעיר אנפין, שהוא נספר בעשרות. אז זה עוד ג' קווים של חסד גבורה תפארת, זה עוד 30 יום. מביא הזוהר פה טעם מאוד יפה, אפילו מובן, שמדוע צריכים את 3 ימים, הוא שואל, מאלה 30 יום צריכים להשיג את המדרגת הרוח של זעיר אנפין, אבל לשם מה צריך את 3 ימים? אומר, 3 ימים זה מכיוון שאחרי ברית המילה, אז יש 3 ימים של כאב. 3 ימים של כאב של הוולד במקום העורלה, עד שזה קצת נרפא, וביום השלישי זה היום הכואב. והשכינה לא שורה במקום הצער. ולכן מתחילים למנות רק 3 ימים אחרי המילה. מהיום הרביעי לאחר המילה. ו-30 יום מיום רביעי לאחר המילה, אחרי 3 ימים, של המילה, שאז הכאב הוא גדול. כמו שראינו באברהם, שביום השלישי יושב פתח האוהל, אחרי המילה. אז מה, למה נועדה הטהרה הזאת? כדי להכשיר, לא רק כדי לצאת מהטומאה, כדי להכשיר את עצמה לקבל את אור הרוח, שהוא אור גדול, כדי שתוכל שוב לבוא לזיווג. עד פה, פחות או יותר אנחנו מבינים שהיא צריכה גם ללכת מהרע, להתנתק מהרע שהיה בעת הלידה, כי לידה זה דבר עצום וגדול, אבל יש בו גם צד רע, וגם להחזיר את כל הצד הטוב, להכשיר את עצמה עוד פעם למציאות חדשה, לדבר הטוב. כמו סוג של מנוחה, מנוחת הנפש ומנוחת הרוח. לאחר מכן, אומר, ואם נקבת ילד, ותמאה שבועיים כנידתה. למה שבועיים? מה, ללדת נקבה זה דבר כל כך רע, שהיא עוד יותר תמאה? מה היו אומרים הפמיניסטיות על זה? אלא, אומר שכפי שלמדנו בזוהר, במאמר הקודם, מה שאומר רבי אלעזר, שכאשר יולדת נקבה, הכוונה היא שלא יולדת רק נקבה בלי זכר, אלא כל לידה, כל יצור, כל דבר, יש בו גם זכר וגם נקבה. אם יולדת זכר, הכוונה היא שהימין הוא מתגבר על השמאל. אם יולדת נקבה, הכוונה היא שהשמאל מתגבר על הימין. כשהשמאל מתגבר על הימין, התיקון הוא הרבה יותר גדול. לכן צריך, זה נקרא, שיש שם דינים נוספים. ישנם שני סוגי דינים עיקריים בעולם, שהם נקראים דינים דדחורה ודינים דנוקבה. דינים של זכר ודינים של נקבה. מה זה דינים של זכר ומה זה דינים של נקבה? אז דינים של זכר הם יותר קשים מדינים של נקבה. וכשפוגמים מצד הדינים של זכר, אז זה ממש פשע. וכשפוגמים בדין של נקבה, זה נקרא אבון, הוא יותר קל. מה ההבדל מבחינה נפשית? דינים דנוקבה, זה כאשר
אתה לא עושה את מה שנכון לעשות. למשל, צריך לשמור, ללמוד תורה, צריך לשמור שבת, צריך להניח תפילין, אתה לא עושה את המצוות. לא עושה את הטוב, צריך להביא מתנה לחבר, צריך לפעול באהבת חברים, אתה לא פועל. אבל אתה לא עושה דבר רע. דינים דתחורה, אם עברת עליהם, זה אומר שיש לך כבר השתוקקות לעשות דבר רע. אתה רוצה להרע, אתה מרגיש השתוקקות בפנים, לעשות דברים שהם אסורים. ההשתוקקות הזאת זה כבר נקרא דינים דתחורה. כאשר האישה יולדת נקבה, אז היא עוברת גם על דינים דתחורה וגם על דינים דנוקבה, מכיוון שהשמאל יתגבר על הימין. כששמאל מתגבר על הימין, זאת אומרת שצד הבריאה, שהוא הרצון לקבל לעצמו, התגבר על צד ההשפעה. זו הסיבה גם שהקליפה יותר נאחזת בדינים דתחורה מהדינים דנוקבה. וכשנולדת נקבה, אז הדינים דתחורה יותר שולטים בעולם. ולכן פרעה הרשע רוצה להשאיר את הקליפה מצד הנקבה, אומר את זה הם לא יוכלו לתקן. אם נולד זכר הם עוד יכולים לתקן. אבל אם הם יולידו נקבות, את זה ממילא לא יכולים לתקן, על זה אני כבר יכול יותר לשלוט עליהם. כך אומר פרעה, כי הוא לא רוצה, יכול היה להגיד, כל מי שנולד שימות, מה הבעיה? זה גם כנגד בית האמונות. אבל זה כבר עוד צריך לדבר מזה. צריך עוד לראות שבגלל שהיא צריכה לתקן שתי דינים, דינים דנוקבה ודינים דתחורה, אז יושבת פי שתיים ימים. גם כנגד דינים דתחורה וגם כנגד דינים דנוקבה. זה לא בגלל שבת היא פחות טובה. להפך. ככל שהדינים יותר גדולים, זה אומר שהיה צריך יותר כוח כדי להוליד את זה. כי הבורא, כשברא את הבריאה, ודאי יהיו בדינים. אחרת לא היה צריך לעשות צמצום. היינו יכולים להישאר בדיוק כמו שהוא הוליד אותנו, עם רצון שמקבל את כל האור. אבל כשנולדנו למקום הצמצום, אז צריך לעשות עבודה עד שנצא מהתומה הזאת של הרצון לקבל והמנת לקבל. לאחר מכן, היא צריכה לשבת בימי תורה 66 יום, פי שתיים, מימי התורה של זכר, כי צריכים לטהר, לקבל את התואר החזרה גם של דינים דתחורה וגם של דינים דנוקבה. אז עד כה הסברנו את המאמר הראשון, שאם יולדת זכר 7 ימים טמאה ו-33 ימים ימי תורה, ואם יולדת נקבה, אז שבועיים היא טמאה, ו-66 יום ימי טהורה. עוד אמר לנו באמצע שביום השמיני ימול בשר עורלתו. הוא שואל, מה זה ימול בשר עורלתו? פרסוד השם ליראיו ובריתו להודיעם. למי מודיעים את הברית? למי? ליראיו. מי שיראה השם מודיע לו את הברית. מה זה מודיע את הברית? מי לא יודע שצריך לעשות ברית מילה? לא מדובר על ידיעה חיצונית, מדובר על ידיעה פנימית של האדם. שאדם בנפשו פנימה ירגיש את המושג הזה של ברית, של קשר עם הבורא. מי שיראה השם יכול להרגיש את הקשר הזה, את הברית, את המחויבות לקשר. מי שלא יראה השם לא מרגיש את הקשר הזה וחושב רק על הרצון שלו. מה צריך לעשות בברית הזאת? להוריד את העורלה. מה זה העורלה? העורלה זה כנגד הנחש. והיות והנחש, כל מה שהנחש מגיע לו זה אפר. כפי שכתוב, וביום השמיני יבול בשר עורלתו. ונחש אפר לחמו, ואפר תאכל כל ימי חייך. למה? מכיוון, למה לא שורפים את העורלה? אם זה כנגד הנחש, לכאורה היינו צריכים לשרוף אותה. אבל נעשה סדר
בעולמות שכדי שלא נקבל לתקן את כל הרצון בבת אחת, היה סדר. קודם מתקנים את הרצון להשפיע, אחר כך את גדלות הרצון לקבל. אבל מי מחזיק את כל הרצונות? התומה, הסתרא אחרא. וכל פעם נותנים לנו עוד רצון לתקן ועוד רצון לתקן. כשבן אדם בא לתקן באמת, אז נותנים לו רצונות גדולים לתקן. תמיד הרצונות הגדולים באים ממקום של בטן האדמה, ממקום עמוק, שמעורב לזה גם קליפות. ואז צריך לתקן את זה. הרצון הגדול הזה שנקרא גדלות כלי הקבלה, הוא נמצא עם העולה. שמים אותה באפר כמו שקוברים את הגוף באפר, כי היא צריכה אחר כך עוד פעם להתעורר ולתקן גם אותה. כרגע לא מתקנים אותה, אלא פשוט נמנעים מהשימוש בזימה הגדולה שהגויים כל כך אוהבים, שזה תיקון שהם רוצים את בחינת הנחש. ואנחנו רוצים להימנע ממנו, כי עדיין אי אפשר לתקן אותו. לכן כל דבר שעושים, בבחינה זו עושים בצניעות גדולה, שמה יתערבו החיצוניים במקום זה. נקודה נוספת שהביא לנו, אגב כך, שנדע האם היום של ברית המילה, היום השמיני, הוא מדרגת בינה או מדרגת יסוד. כי פעמים כתוב שהוא מדרגת בינה, ופעמים כתוב שהוא מדרגת יסוד. בעל הסולם אומר לנו תשובה מאוד ברורה, אם כי צריך לדעת קצת. הוא אומר שמצד הכלים זה מדרגת יסוד, ומצד התלבשותות בכלים זה מדרגת הבינה. מדוע? בגלל הופכיות כלים ואורות. יש חוק שאומר שמצד הכלים, הכלים העליונים נגדלים תחילה. מצד האורות, האורות התחתונים מתלבשים תחילה. צריכים קצת לחשב מזה, צריכים ללמוד את זה. למה זה נקרא כלי יסוד? כי מתחילים לספור מחוכמה, כי יותר לא נסבר, כי הוא הכלל. כשסופרים מחוכמה את הספירות, מגיעים למדרגת היסוד ביום השמיני. כי ביום הראשון נכנס אור היסוד, אור המלכות. סליחה, מצד הכלים, הכלי הראשון הוא כלי דה חוכמה. אחר כך ביום השני כלי דה בינה. עד שביום השמיני כלי דה יסוד. לכן היום השמיני הוא יסוד מצד הכלים. כי הכלי העליון נגדל תחילה. מצד האורות, האור התחתון נכנס תחילה. קודם התפעלות קטנה ולוחת וגדלה. אז ההתפעלות, שזה נקרא התפשטות האור בכלים, אז האור הראשון שנכנס הוא אור המלכות. אחר וכן, אור היסוד, וכן הלאה, עד שביום השמיני, האור שנקרא אור הבינה, הוא נכנס. לכן, יש שתי שמות ליום הזה. מצד האורות, בינה, מצד הכלים, יסוד. עוד צריך ללמוד, למה צריך להביא קורבן? לאחר השבועיים ו-66 יום, צריכים להביא קורבן. ואת הקורבן הזה, הכהן מעלה לחטאת ולעולה. או שאחרי 33 ועוד 7 ימים, אחרי 40 יום, תלוי אם ילדת זכר או נקבה, צריך להביא קורבן. אז בשיעור הבא אנחנו נלמד איזה קורבן מביאים, ולמה מביאים את הקורבן הזה, ואת כל זה צריכים להבין גם בגוף אחד, כי לא הרחבנו פה מספיק, אולי בשיעור הבא, נחריב גם איך לומדים את כל זה בגוף אחד. אז עד כאן היום, תודה רבה.